אצטדיון טדי, הוא הבית של בית"ר ירושלים, והיא מארחת הערב את מכבי תל אביב במסגרת המחזור ה-31 בליגת ווינר. הנה מוזי, וואו, הנה איום ראשון על השער, כבר איום ראשון בניסיון הראשון של בית"ר לצאת קדימה. פרץ קצת מחליק, עכשיו פטאצ'י, יברח לרגל החזקה שלו, רגל שמאל, לא, מעדיף לימין, משחרר את הכדור הזה, כדור רוחב שמיגל סילבה מצליח להדוף. רביבו עם כדור מעניין לפטאצ'י, פטאצ'י משתלט, יכול להפקיע, יציאה מצוינת של סילבה. ההגנה של בית"ר בינתיים מסתדרת, אבל מרסלן עכשיו מאבד את הכדור, יש שם נפילה ברחבה. האם הייתה שם בריחה? פטאצ'י? האם הייתה שם בריחה שנעלמה מעיני השופט? בחוקה של היום, בריחה ברחבה זה פנדל. מרסלן דורך על פטאצ'י, יגאל פריד מיד ישרוק לפנדל. ומכבי תל אביב עכשיו יכולה לעלות ליתרון עם ערן זהבי. ינסה לעשות את מה שהוא יודע, לדבר עם הרשת. זהבי לא כובש, הצלה גדולה של סילבה. שימו לב לשוער. אני לא יודע מה יותר חזק, העוצמה של הביתה או העוצמה של הזינוק. רביבו עושה את התנועה קדימה. דרי יוצא אליו. הריבאונד לזהבי. זהבי בועט! וסילבה עודף. הנה ערן זהבי מגיב מהר ומחפש את השער, בעיטה מ-20 מטרים. ואם זה מסתכל לפינה רחוקה, לא בטוח שסילבה מגיע. עכשיו מוזי. אצילי בצד שמאל, קני בצד ימין. עומר אצילי יכול להפקיע עכשיו, אצילי עושה את התנועה ובועט למשקוף. מצב אדיר. ההזדמנות של בית"ר בערב הזה שייכת לעומר אצילי. קני יקבל כדור נוח. בואו נראה אותו, אצילי איתו, קני ברגל שמאל, החזקה שלו, צריך לבעוט, וזה הולך לקרן. פעולה יפה של סילבה קני. זהבי עם הכדור, מסתובב ומצרף את רביבו להתקפה. רביבו מרים ראש, רואה תורג'מן, רואה גם את פטאצ'י, פטאצ'י את דור פרץ שם, אבל איזו הצלה גדולה של סילבה. הכניסה של דור פרץ והתגובה הנהדרת של מיגל סילבה. עכשיו מיכה לשועה, זה כדור לגול וזה 1-0 של מרון ג'ורג'. קיבל מתנה, אמר תודה ושימח 20,000 צהובים שחורים. בית"ר ירושלים 1, מכבי תל אביב 0. האיש הגדול מבקיע. שועה מגביה בשמאל ולא בימין, רז שלמה מכל השוער מכין לג'ורג' וג'ורג' ברגל שמאל נותן בין הרגליים לשוער, מה שהוא לא הצליח לעשות גם הוא ברגל ימין כל המשחק. מחזיר את זה לטואמאסי, שועה בצד שמאל, טואמאסי מוסר ימינה לקני, קני שמאל, יחפש את אצילי, אצילי כמעט כובש, הצלה טובה של סלוגה. אצילי מחליק שם. יואו! הבלם הכי חלוץ בארץ! איזה שער ענק! של מרסלן מעלה את בית"ר ל-2-0 ומכבי תל אביב עכשיו בצרה צרורה. האיש הזה יודע הרבה כדורגל, זה לא יעזור לאף אחד. 2-0. ההגנה של מכבי תל אביב הייתה בקיפאון מוחלט. טואמאסי, שועה, זה יכול להיות השלישי, שועה! וואו, איזו הצלה. מכבי תל אביב רוצה גול אחד שייתן לה אמונה, מהלך out of nowhere שייתן לה תחושה שעוד הכל יכול לקרות ואפשר להציג משהו מהמשחק הזה. וגול יכול להחזיר אותה, והנה הגול מגיע!
הנה הגול מגיע, אושר דוידה מנוהוור, כמו שאמרת, חיפש הגבהה ומצא רשת. 2-1, זה לא נגמר עדיין, כי יש עוד זמן לשחק. ירין לוי עכשיו. ירין לוי! ירין לוי! תם ונשלם! זאת החותמת הסופית על ניצחון גדול של קבוצה גדולה, צריך לומר את זה. בית"ר ירושלים חוזרת להיות קבוצה גדולה. 3-1, מרהיב ביופיו. ירין לוי עם השער הכי יפה. ופריד נועל את המשחק, הוא רואה את הפריצה לדשא והוא שורק לסיום. ניצחון גדול, הקבוצה הטובה יותר בערב הזה. פעם שנייה עונה שבית"ר מנצחת 3-1 את מכבי תל אביב.